ולזה נקרא מדרגה ראשונה, הוא לא מצאו לשמה, הוא לא עושה שום דבר. אך כך, לא מצאו לשמה מגלן רזה תורה, גם מקבל איזה מדרגה, יקים את הבחינה עליו, הוא צריך לומד את זה שמקבל, הוא מוכן לבט רק מקבל את זה להמלט השפיק כבר, זה קשה. ולפני זה לא קשה. אה? בקטר זה לא קשה. או, נמצא. בקיים די השפעה, שם, יותר קל לומר, שעושה זה, זה להשפיע. מה ש... אדם הוא לא בציצית. מי שמר, אתה לא בציצית, מצווה. אם לא היה מצווה, אתה לא בציצית, בטח שלא. אתה הולך לקבל שבס, תגיד לי שמינה. אתה אוכל לקבל שבס. אם לא היה לקבל שבס, אתה אוכל, אני צריך לחשוב. אבל סיסיס לא צריך לחשוב, וכאן צריך לחשוב. תתאם ראשים טעם, רק להשפיע. גם כי גם לא אמר, סתו איזה זה בשביל מצווה. על בסידה של שבת, כאן בלפי בוקר, וואי זה היית חתם, היית שמחה, במנדת ולהיות המוחר, יש טעם בחילה, להיות הקשר להגיד. דוגמה, עכשיו חוסן חזרה, שבן אדם לא בסיצית מצווה. מה הוא רוצה מהמצווה הזאת, מה הוא עושה? גם עשה הוא רוצה בשביל המצווה הזאת, גם כי יש מה לדבר. נמצא שאדם נולד עם יצר הרע, אומרים לו שצריך לעשות עמלת להשפיע, אם אני יודע מה הפרש עמלת להשפיע. טוב, אני יכול לעשות עמלת להשפיע, אבל מה יהיה לי מזה? מה אני אקבל? תמור על זה. שאם לא עובדת לשם לבד, זה בסדר, אני מוכן. אבל מה אני אקבל בשביל זה? להגיד שלנו לא יכול להבין לעשות איזה פעולה בלי שם תמורה, להשפיע בסדר, אבל מה יהיה לי מזה? זה בקשה יצאה, אין אותי. אז איך אנחנו יכולים לעלות מן אם אין לנו שום קשר עם רוחניות? לכדי ניתן לסגולה, תורם בצוות, שנדה נקבעתי יצהרה שיקם מקבנת לקבל, בעתי תורה טבלם, רק התורה, בקליקים, רק מצוות על הכוונה ש... זה יתקן את הרע שבאנו, מזה הם יכולים לקבל משהו, החלפתם. כך כתוב.